אבל איך שנפתחה המלחמה אמרתי לה, אמרתי לה, אני דואג לאח שלי, אח שלי איננו. ברור, אני רציתי להתגייס, אני חיפשתי את המלחמה בטרמפים. לא שומעים מהילד. באיזשהו שלב הכריזו עליו כנעדר. ולמעשה אני אמרו בדיוק. אני מיום הראשון וכל ההרגש, כל המלחמה הלכתי בהרגשה ש... אמרתי, בשריון אין מושג כזה נעלם. חיפשתי את הגדולה.